שלום חברים וברוכים הבאים לטיסן הקריות, אני בני, היום אני רוצה להציג בפניכם את המרידיאן 10 סמ"ק של חברת אמגר 9. הטיסן הזה הוא מאוד נפוץ בתחום הטיסנים של הכנף תחתית. אם הטסתם טריינר, לא משנה, חשמלי או דלק, טריינר כנף עילית, זאת אחלה אופציה לעבור לטיסן כנף תחתית. הטיסן הוא בעל מוטת כנף של 1.75 מטר, יחסית מאוד גדול, והכנף היא גם מאוד רחבה. יש לה בנוסף גם מדפים שאתם תוכלו לבוא איתו לנחיתות ממש ממש איטיות והמראות מאוד מאוד קצרות. הטיסן הזה אתם יכולים להטיס אותו באיזה תצורה שאתם רוצים. אתם יכולים להטיס אותו בחשמלי, אתם יכולים להטיס אותו עם ניטרו 2 פעימות, אתם יכולים להטיס אותו עם ניטרו 4 פעימות, אתם יכולים אפילו לשים לו מנוע 10 סמ"ק בנזין או 10 סמ"ק, יעבוד פה מעולה. 91.4 פעימות לדעתי הוא אופציה הכי טובה, אם אתם מוכנים טיפה להשקיע יותר כסף במנוע טיפה שהוא יותר יקר. זהו, יש לכם פה את כל הרכיבים בפנים, את כל האביזרים, שזה אומר מכל דלק, גלגלים, חיפויי גלגלים, הכל מופיע, הכל נמצא כאן בפנים בקופסה. תצטרכו להוסיף 7 סרבויים, לכנף תצטרכו 4, כי זה 2 למאזנות ועוד 2 למדפים, עוד 2 להגה גובה ולהגה כיוון, זה כבר 6, ועוד 1 למנוע. סוללת לייב של 6.6 וולט בקיבולת של 1700, 2100 ומעלה, יהיה מצוין. זהו, בכל שאלה שיש לכם, אם תרצו לקבל יותר פרטים, תרימו טלפון לטיסן הקריות, תשמח לעזור לכם ותבואו גם, תפתחו את הקופסה, תראו, תחושו טיפה את האיכות של המוצר הזה. חברים, אני בני מטיסן הקריות, בכל שאלה, לא לשכוח, להתקשר אלינו, יוטיוב למעלה, טיסן הקריות, להירשם לאתר, והרבה לייקים בפייסבוק ובאינסטגרם. תודה רבה.